נדבר על מחבט אבו איירו לייט. המחבט מיועד למבוגרים ובני נוער, אך מאוד פופולרי בקרב אנשים. הממדים של המחבט הזה זה 260 גרם וראש 102. ממש באמצע, לא ראש גדל מדי, לא ראש קטן מדי, לא משקל כבד מדי או קטן מדי. אז למה בעצם לבחור במחבט הזה? המחבט הזה זה מגיע מסדרת איירו. הסדרה ידועה כמו הסדרת הצהובים שלנו. מתמקדת בשליטה וספין. אם אתה מחפש את זה, זה באמת המחבט בשבילך. המשקל הלא ממש כבד עדיין נותן לך להרגיש שיש לך משהו ביד, ועם השליטה באמת יכול להביא לך לפקס את המשחק שלך ולהביא את זה לרמה חדשה. אז בוא נדבר גם על סדרת אבו, כי זה מחבט גם אבו. אז אבו זה סדרת הליינים שלנו שמגיע לפני המחבטים המקצועיים, והכי מתקרב לסדרת המקצועיים שלנו. זה למה שהוא עשוי מגרפית מלא. באמת מחבט בעיצוב יפה ומותאם במיוחד בשבילך. מגיע במגוון מידות ידית.